אנחנו בשיעור על חיבור וחיסור של עשרות, אלפים, מאות, עשרות אלפים. נקרא את השאלה הראשונה, אני כאן. מהו המספר הגדול מ-342,187? פה יש לי טיפ, כדי לפתור את התרגילים בדרך קלה, נמצא את הספרה המתאימה ונוסיף לה 1. אז מהו המספר הגדול מהמספר הזה ב-10? נמצא את הספרה המתאימה. מהי הספרה המתאימה? אנחנו סופרים את מספר הספרות שיש לנו כאן. כמה ספרות יש לנו ב-10? 2. אנחנו מתחילים מספרת היחידות והולכים 1, 2. וזאת הספרה שאותה אנחנו רוצים לשנות עבור 10. אם נגדיל את המספר ב-10, אז נקבל 342,187 ועוד 10. שווה. אמרנו שספרנו פה שתי ספרות, החל מהיחידות 1-2 ופה 1-2, ואנחנו נשנה את ספרת העשרות, את הספרה הזו. למה נשנה אותה? 8 ועוד 1 שווה ו-9. הוספנו 10, נכון? אז הספרה הזאת עכשיו תהיה 9, והמספר החדש מה הוא יהיה? 342,197. זה 9 שלנו במקום 8. נעבור לתרגיל הבא. אנחנו צריכים להגדיל אותו ב-100. אז נרשום אותו שוב, 342,187 ועוד 100. ויש לנו פה שווה. יש לנו פה 1, 2, 3 ספרות, ואז מספרת היחידות נספור 3 ספרות. 1, 2, 3. זו הספרה שאנחנו צריכים להוסיף לה 1. 1 ועוד 1 שווה ל-2. אז התשובה תהיה 342,287. ופה זה השתיים שלנו. שינינו את האחד לשתיים. הלאה. 342,187 ועוד 1,000. נכון? אנחנו פה. שווה. בואו נספור. 1, 2, 3, 4. ומספרת היחידות אנחנו סופרים 1, 2, 3, 4. אנחנו צריכים לשנות את הספרה הזו. 2 ועוד 1 שווה ל-3, כי אנחנו מוסיפים למספר 1,000. אז אנחנו נשנה את המספר ל-343, זה ה-3, כן? 1,187. ועכשיו נוסיף לו מספר אחר, 10,000, 342,187 ועוד 10,000, כן? שווה. אנחנו פה. בואו נספור כמה ספרות יש לנו. 1, 2, 3, 4, 5, 5 ספרות. נספור פה, בואו נכתוב את זה, 5 ספרות, ונספור פה 1, 2, 3, 4, 5. זו הספרה החמישית. 4 ועוד 1 שווה ל-5, כי אנחנו מוסיפים 10,000 לספרת עשרות אלפים. אז מה זה, כמה נקבל? 352,187. זה החמש שקיבלנו מפה. ואחרון חביב, 342,187 ועוד 100,000. נספור 1, 2, 3, 4, 5, 6. פה יש לנו 6 ספרות. טוב, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. אמרנו שאנחנו תמיד מתחילים מספרת היחידות, אז התחלנו מ-7 לספור 6 ספרות. זאת הספרה הזאת,
3, ומה שאנחנו נעשה זה 3 ועוד 1 שווה ל-4. ואותה נשנה ל-4. אז זה יהיה שווה ל-4, אמרנו שנשנה אותה ל-4. כן, אז אנחנו משנים אותה ל-442,187. וזה ה-4 שלנו. מקווה שאתם מבינים, ונעבור לתרגיל הבא. תרגילי חיבור במאות אלפים. הנה, כתבנו פה את מה שאנחנו עושים. אני קוראת את מיקום ספרת העשרות, מאות, אלפים וכולי, של מספר כלשהו. יש להתחיל לספור מספרת היחידות או מימין לשמאל. בואו נספור. זאת ספרת היחידות. כמה ספרות יש לנו? 1, 2, 3, 4. בואו נכתוב 4 ספרות. ופה 1, 2, 3, 4. הספרה הרביעית זה זו. הספרה הרביעית זה זו. אז אנחנו, מה שאנחנו צריכים לעשות זה להוסיף 7 ועוד 2, וזה שווה ל-9. אז 7, נחליף צבע, 7 יהפך לנו ל-9, וזה המספר שנקבל, 19,561. אפשר גם לבדוק את זה, אבל לא נבזבז זמן על זה. נמשיך הלאה. 1, 2, 3, 4, 5. פה יש 5 ספרות. 5 ספרות. התחלנו מפה. הספרה החמישית היא 3. בואו נראה מה פה הספרה החמישית. 1, 2, 3, 4, 5. הנה הספרה החמישית. אז מה אנחנו צריכים לעשות? 0 ועוד 3 שווה ל-3. והספרה 0 תהפך לנו ל-3. והמספר כולו יהיה 437,358. אתם רואים שזה השלוש שלנו מפה, כמו שזה התשע שלנו, כן? מכאן, פה זה התשע, וכאן זה השלוש. נעבור הלאה, קח צבע אחר. עכשיו, אנחנו מתחילים לספור מספרת היחידות או מימין לשמאל. 1, 2, 3, 4, 5, 6. במקום השישי. מי נמצא במספר הזה במקום השישי? 1, 2, 3, 4, 5, 6. אז מה אנחנו עושים? אנחנו מוסיפים את 4 ועוד 2 שווה ל-6. עכשיו, את מי נחליף? את 2 נחליף ל-6. וזה יהיה לנו 658,743. אני מקווה שזה ברור. הנה, בואו נעשה את זה קצת, נראה שזה נכון, אז בואו נעשה את זה בצד. 400,000 ועוד 258,743. 0 ועוד 3 זה 3, 0 ועוד 4 זה 4, 0 ועוד 7 זה 7, 0 ועוד 8 זה 8, 0 ועוד 5 זה 5, 4 ועוד 2 זה 6. הנה, זה בדיוק מה שקיבלנו פה. הלאה, נעבור הלאה. כדי לפתור את התרגילים בדרך הקלה, נמצא את הספרה המתאימה ונחסיר ממנה, שימו לב, נחסיר. עכשיו, לא נחבר אליה. 1. אז זה המספר שלנו, כן? ואמרנו, מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו 487,835 פחות 10. אז כמה ספרות יש ל-10? 1, 2. 1, 2, זאת הספרה שאנחנו משנים. מה אנחנו עושים? 3 פחות 1 שווה 2. אז במקום 3, במספר הזה יהיה כתוב 2. מה המספר? בואו ניקח צבע אחר. המספר יהיה 487,825. כן, זה ה-2 שהחלפנו. ונעבור הלאה.
עכשיו, 487, 835. בואו נספור. 1, 2, 3, 3, ופה 1, 2, 3, 3. אנחנו צריכים 8 פחות 1, שזה שווה ל-7, ומה אנחנו עושים עם זה? אנחנו מחליפים את ה-8 ב-7, ואז נקבל 487, 700 זה ה-7, 35 זה ה-7, פה, זה ה-7. נעבור הלאה. 1, 2, 3, 4, נכון? במקום הרביעי, 1, 2, 3, 4, במקום הרביעי. כמה זה 7 פחות 1, שזה שווה ל-6. המספר שלנו יהיה 486,835. אני מקווה שזה ברור. הנה ה-6 שלנו, ששינינו אותו. כך צבע אחר. 487,835 פחות 10,000. 1, 2, 3, 4, 5. מספר, הספרה החמישית. 1, 2, 3, 4, 5. אמרנו שאנחנו תמיד מתחילים מהיחידות, או מימין לשמאל. אז 8 פחות 1 יהיה שווה ל-7. ופה המספר שלנו ייראה ככה. 477,835. ונעלה קצת את המסך. ומה יש לנו עכשיו? 1, 2, 3, 4, 5, 6. כך צבע אחר. יש לנו 6 פה. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. הנה 6. 4 פחות 1 שווה ל-3. אז במקום ה-4 נכתוב פה 3. 387,835. בואו נבדוק בדיקה אחת. נאמר את המספר הזה. אנחנו רוצים לבדוק. איך נבדוק אותו? בדרך הרגילה, בטור. אנחנו חשבנו את זה בלי טור, אבל בואו נראה שזה נכון. 487,835 פחות, אמרו לנו, 100,000. 5 פחות 0 זה 5, 3 פחות 0 זה 3. אני פה, 8 פחות 0 זה 8, 7 פחות 0 זה 7, 8 פחות 0 זה 8, ופה 4 פחות 1 זה 3. וזה בדיוק מה שקיבלנו פה, נכון? אותה תוצאה. רק בדרך יותר קלה. וזה הכל להיום, אני מקווה שזה ברור, ואם לא תחזרו על חומר, זה חומר מאוד פשוט, נתראה בפעם הבאה.